Malash. Y mi flalo chaca. Que más me la tengo todo. Te saqué con él. Ok. ¿Mohanim shu? ¿Qué? ¿Al Mohaná? Haz yala. ¿Echad, chal, chalosh? לא, לא. מה הסתובבת עם הגב אלינו? כן, גם אתה. אחד, שתיים, שלוש! רגע, אינו, הוא מגיע! מה? מה הוא יעשה? שלום ילדים! מי זה? פחולקה! וואי! וואי, זה לא כאלה שלי. מה זה? כדורים? מה זה? Why are you crying?